מכירים את זה שאתם מדברים עם מישהו והוא מדבר איתכם ככה, ממש ממש קרוב? שלום, לי קוראים מירב טבקמן, אני מלווה תהליכי שינוי. אני רוצה לדבר איתכם היום על תופעה די מרגיזה, שבה אתם עומדים ומדברים עם בן אדם, והוא עומד ומדבר איתכם מאוד מאוד קרוב, ממש תחושה של פלישה למרחב האישי שלכם. אתם מכירים את זה? זה יכול לקרות בכנס, באיזשהו מפגש חברי או עסקי. זה יכול לקרות גם בתור לסופר או לדואר, שהבן אדם שמאחורינו עומד ואנחנו ממש מרגישים אותו עוד רגע, נוגע לנו בגב. אני יודעת מעצמי לאורך הרבה שנים, ודיברתי עם כמה אנשים והם סיפרו לי שגם הם בדרך כלל מרגישים מאוד מאוד לא נעים להגיד משהו, להעיר. כי לרוב זה קורה לנו עם אנשים שאנחנו מכירים, עם חברים, עם קולגות, עם בני משפחה, ואנחנו אומרים לעצמנו, מה, אם עכשיו אני אגיד לו משהו, כל כך ייפגע, כל כך ייעלב, איך אני יכולה לעשות את זה? אז אנחנו לא אומרים. אבל כשאנחנו לא אומרים, אנחנו סובלים. כי בן אדם שמדבר איתי, אני אמורה להקשיב, אבל אם הוא עומד כל כך קרוב אליי, אני לא יכולה באמת להקשיב. אני כולי מתרכזת באיך אני מתרחקת, ואז הוא מתקרב, אז אני מתרחקת, ואז הוא מתקרב, הבנתם את הרעיון. אני רוצה לדבר איתכם רגע היום על איך כן להגיד. זה נורא חשוב, זה יכול גם לעזור לאדם שמולכם, כי אני בטוחה שהוא חוזר על זה. זה מבחינתו, המרחק הקרוב הזה, הוא מבחינתו ממש בסדר. הוא לא באמת יודע שלהרבה אנשים אחרים זה נחשב קרוב מדי. אז איך עושים את זה? קודם כל בצורה מכבדת, בצורה מנומסת. אני לא אגש למישהו ואגיד לו, תקשיב, אתה נורא קרוב אליי, מה לא שמת לב? לא, הוא בדרך כלל באמת לא שם לב. אז אני אבחר להגיד את זה אחרת. זה תלוי בקרבה של אותו אדם אליי, אבל לדוגמה, אני יכולה לגשת ולהגיד, תשמע, אני רוצה לשתף אותך במשהו שהוא ממש אישי שלי, כי לי יש איזה קטע שאני צריכה קצת מרחב אישי יותר גדול. אכפת לך לעמוד חצי צעד יותר אחורה? ושימו לב לטון הדיבור, הוא גם מאוד מאוד משנה. אם אני עושה טון דיבור יחסית רך, לבן אדם שאליו הדברים נאמרים, יהיה הרבה יותר קל לקבל את זה. אז תנסו את זה. עכשיו אני רוצה גם לפנות לאותם אנשים שאולי לא שמים לב, ובמקרה עומדים קרוב מדי לאנשים איתם הם מדברים. תהיו ערים לתגובות של הבן אדם שאיתו אתם מדברים. אם אתם מדברים עם מישהו ואתם פתאום שמים לב שהוא לוקח איזה צעד אחורה, תישארו במקום. זה לא סימן להתקדם. זה סימן להישאר במקום כדי שהמרחק יהיה יותר מתאים לאדם שאיתו אתם מדברים. וזה באמת דורש איזושהי תשומת לב מאוד בסיסית, שאם רק נהיה ערים לה, אז נשים לב לזה בשנייה, ונוכל לפעול בהתאם, ואז בעצם הצד שאיתו אנחנו מדברים ירגיש הרבה יותר נוח. אז אני מזמינה אתכם לנסות ולהתנסות, ובעיקר לשים לב.